מדהים, או מדהים, מגה מדהים וכמה קל הכל הבית, כמה נוח, עושים את זה קצר. שיפצנו, הברקנו מחלקה חדשה, יש פה מבחר וגם שפע לקוחות הם משפחה. מגה בעיר, הכל תחת קורת גג אחת, במחירים שחוסכים לכם כסף, זמן והכל בחוויית קנייה קלה ומהירה. מגה בעיר, קופים שנייה, עושים קנייה.